עבדת בעיניים את האהבה שלך, פיזת, אהבת את כל האנשים בעולם. לא נשאר לך אהבה לאשתך. אין פה, אין שקר בעולם הזה. יש אמת. שלום בית זה עבודה. זה עבודה. אתם יודעים, כבר דיברתי על שמיעת עיניים, בהתבודדות של שום, פה בפריז עשיתי התבודדות, כן? והשם העיר בליבי שהבנתי סוף סוף למה בחוץ לארץ יש הרבה התבודדות. למה? כי כתוב בספר המידות, כתוב בגמרא הקדושה, שגבר שמסתכל על גויות, הבנים שלו לא יאהבו את התורה, לא ירצו ללמוד תורה. יהיו מתנגדים לתורה. ובחוץ לארץ, 98% זה גויות. מסתכל, מתאבל, שורף את הנשמה של הילדים שלו. שורף להם את הרצון שלהם. שורף להם את הקשר בתורה. אל תחשבו, אין פה בעולם הזה פטנטים ושקר, יש אמת. השם אמת, משה אמת, תורתו אמת. היום האמת של משה. זכותו תגן עלינו, הכל ישראל, אמן. לכן, אמרתי, מה זה שמח? זה שמח שהאיש הוא שמח בחלקו. והאישה גם כן שמחה בבעלה, לכן היא הולכת בצניעות. כי לא רוצה שאף אחד חוץ מבעלה ייהנה מהגוף שלה, מהיופי שלה. זה מחייב אותה, אתה רוצה שאתה בבית? בבקשה. מצאת את בעלך, מחפשת עוד מישהו ש... סתום, תלכי, תחפשי עוד מישהו. כמו שהוא צריך לשמוע את העיניים, לא לחפש יותר, גם את תלכי בצניעות. כן, צניעות של אישה זה הכבוד שלה, זה החשיבות שלה. זה כבוד של בעלה, כבוד של הילדים שלה. אני בא לפעמים לערוך חופות, ואני מבקש שיבוא בצניעות לחופה. פתאום האימא שבת 70 ו-100 באה עם הסופה. אני לא מבין את הטיפשות הזאת. מה היא רוצה לראות? את האור היבש שלה? באמת, יש גבול לחוצפה. יותר טוב תלכי בצניעות. יותר טוב. אז לכן, שלום בית זה עבודה. שהוא שמח בחלקו, היא שמחה בחלקה. כמו שאדם הראשון, לא היה לו שום אישה, מה מברכים? שהשם ישמח אותם, כמו ששימח את אדם בהווה. שאדם לא היה לו שום אישה אחרת, להשוות את חווה בה. לכן כתבתי בספר, שבחיים גבר לא יזכיר שם של אישה בבית. אפילו לא אימא שלו. אפילו לא סבתא שלו. לא סבתא של סבתא שלו, לא יזכיר. בת 750. בבית יש אישה אחת להשתתף. וגם אישה. שמחה בבעלה, תמיד. לפעמים קורה, לא כולם מתחתנים עם הזיווג הראשון. כולם, יש לו היסטוריה לצערי מרות. אבל כשעכשיו מצאת את הבת זוג שלך, אין היסטוריה, כלום. יש מעכשיו.
לצערי הרב, פה פגשתי במשך הימים האלה כל מיני קהל, וגם כאלה שהולכים גויות. אספר לכם מעשה שהיה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. שהיה להסביר את העניין של גויות. היום מה שמוריד לי בהתבודדות, את השכל של זה. מעשה שהיה בגרמניה, רואים בשכונה של יהודים, עוברים שלושה גויים עם רובים, ויהודים עם הכובע על הפנים שלו, ואומרים, היום נערוג אותך! היהודים, וואי, רוצים להרוג את היהודים. והיה מדבר איתם, היום הם הורגים אותו! אומרים להם, מה? ניתן לכם כסף, תעזבו אותו. לא, הורגים אותו! ניתן לכם כסף, תעלו עליו. טוב, תביאו. עד שעה ארבע, 100,000 יורו, אם לא, כמובן, הורגים אותו. זקנים, הולכים לרב, כבוד הרב, רוצים להרוג יהודי, צריכים לגייס 100,000 יורו. טוב, הרב סוגר את הגמרא, אומר לשמה שלו, בוא איתי. ומתחילים ללכת בית בית. שלום, כבוד הרב. מה אתה? יש פדיון שבויים, הוא מכיר את המשפחות. את המשפחה הזאת, לתת 100 יורו זה הרבה שלהם. כן, משפחה. אני צריך 100 יורו בשביל פדיון. כבר אדם 500 יורו כאן. תרשום. הוא יודע, המשפחה הזאת עשירים, יכול לתת 2,000 יורו בשקט. הוא אומר, 2,000 יורו בשביל זה. כאן 500 יורו. תרשום. ממשיכים ככה, כל מקום נותנים. פי שתיים, פי שלוש. והשמש רואה שהרב הולך עם הידיים על הראש. השמש אומר, מה קרה לרב? תראה איזה הצלחה יש לנו. אנחנו עוד מעט משיגים את הכסף. אף אחד לא דוחה אותנו, כולנו נותנים לנו פי כמה. מה הוא הולך ככה עצום? הרי כבר שהיה להם אולי 70-80 אלף יורו, אמר לו, לך קח את הכסף, תחזיר את כל הכסף, כבוד הרב יהרגו אותו! תעשה מה שאני אומר לך. טוב, הרב אומר. הולך, קחו את הכסף. לפי הרשימה, קחו את הכסף. אומר, תגמור לחלק, תבוא. בא, אומר לו, תיקח. מהישיבה כמה ביביונים שילכו עם תיק כאילו יש להם כסף, שירביצו לה גם לגויים וגם ליהודים. כבוד הרב, ליהודים? גם ליהודים. טוב, הם הולכים, מה שהרב אומר עושים, מגיעים, אומרים, הבאתי את הכסף, כן. פתאום הפתיעו אותם, לקחו להם את הנשקים, והם מרביצים להם, יש לי ארבע אתם. מכות. אומר, כמה הרב אמר, כמה להרביץ לו, תרביצו, מרביצים. עד שהתחילו לצעוק, אנחנו מבקשים סליחה. היהודי הוא היה גם גוי, שהלבישו אותו כמו יהודי, בשביל לסחוט כסף. חזרו לרב, אמרו לו, כבוד הרב, לא ידענו שאתה נביא. אמר להם, אני לא נביא. אני רק יודע דבר אחד.
שמה שיש בו מצווה זה קשה. מה שהולך קל אין בו מצווה. כשראיתי, חשבתי, אני מבקש מבן אדם, מה היו הגדים כבוד עליו? אתה יודע, מצב קשה בצרפת, בפריז, אין עבודה, אין פרנסה. אתה יודע, כבוד עליו, מה הולך? קח 10 יורו. אני מבקש 2,000 יורו, כבוד עליו. עסקים לא הולך הכי טוב, קח 500 יורו. כבר חשבתי ככה אני אהיה. אני תכננתי, הכנתי את עצמי. הרב אמר השמש לאנשים, חלתי את עצמי, שאני צריך הרבה לסתום, אולי נשיג חצי כסף, וצריך ללכת לגויים, ולבקש מהם שיתנו לנו עוד זמן. ראיתי שזה הולך כל כך קל, אמרתי, זה לא מצווה, זה לא מצווה, והשם נתן בדעתי שהם סתם משקרים. לכן באים ואומרים, הגויה כל כך טוב לי איתה, מה זה טובה? כי אין שם שום מצווה, יש שם עבירה גדולה. ככה השם הסביר לי היום בהתמודדות שלי. למה אני יהודיה קשה? כי אני יהודיה, זה מצווה, מתחתן איתה. גויה זה עבירה גדולה מאוד. לכן, לא רק שזו לא מצווה, זה עבירה גדולה, היצרה. איך כתוב? הבא להתאהר, סעי לו. הבא להתאמה, פותחי לו. שתבינו טוב. שבאמת שלום בית זה עבודה, זה מצווה וזה עבודה. זה קשה. אבל זה השלמות שלנו. אבל כשעובדים, זוכים, משיגים, בנייה כזה גן עדן. אני רק לא מבין דבר אחד. איך אתם לא מבינים? אני אומר לפעמים, גם היום באו זוגות שרצו להתגרש בקהל, לא יודע אם הם פה, באו לקבלת קהל. אני לא מבין דבר אחד. אתם חושבים שגירושין זה פתרון? גירושין זה התחלה של הצרות האמיתיות. אם עד עכשיו היה צרות, הגירושין זה התחלת הצרות. ואני לא מבין. אני לא מבין לפעמים, איך אתה יכול לא לראות את הילדים שלך יום אחד? יום אחד איך אתה לא תראה את הילדים שלך? יום אחד. לא מבין. טוב, מלא, נגיד אשתך לא הסתדר, אבל הילדים שלך. אתם יודעים שהרבה פעמים רוצים שאני אגיד שיעור על חינוך ילדים. מבקשים ממני, תגיד שיעור על חינוך ילדים, אני אומר להם שיעור על שלום בית. אומרים, כבוד הרב, ביקשנו על חינוך ילדים. אני אומר להם, חינוך ילדים זה דוגמה אישית. חינוך ילדים זה רק כשאתה מראה דוגמה אישית. ודוגמה אישית זה השלום בית. כשהילדים אומרים איך אתה אוהב את אשתך, את האמא שלהם, ומכבד אותה, ויודע לוותר, ויודע לשתוק, ויודע לעזור, ויודע לתת. חינוך ילדים זה שלום בית. כשיש שלום בית, הילדים גודלים בריאים בנפשם. גודלים עם רצון לחיות, אוהבים את החיים. כשיש שלום בית. כי הם גודלים בשמחה. יש להם ביטחון עצמי. כשיש שלום בית, הילדים גודלים חולי נפש. תדעו לכם שזה גם מזיק לגוף. לא מזמן הסיע אותי יהודי לאחד השיעורים בארץ ישראל. הוא מספר לי, שבת שלו הייתה מתעלפת. כל הרופאים לא יודעים למה.
הבדיקות, לא מבינים למה. הוא הלך לאיזה רב, יחד עם אשתו, ספר לו על הילדה. אמר להם, אתם תפסיקו לריב, היא לא תתעלף יותר. וככה היה. הוא אמר לי, חצי שנה היא לא מתעלפת יותר. אמר לי, בליל שבת, צעקתי, הילדה אמרה לי, אל תצעק, שלא יתעלף עוד פעם. כי זה מזיק גם לגוף של הילד. כי הגוף הוא לפי הנפש של הילד. ילד שרואה אבא ואמא רבים, הוא מקבל פחד. הוא מקבל שנאה לחיים. הוא נבהל. הוא שומע את אבא צועק ומעיין. הוא חושב שזה באמת, אפילו שאבא רק סתם עושה הצגה. הילד חושב שאבא הולך עכשיו לעשות משהו לאמא שלו. איזה פחד יש לו מזה. איך אדם לא יהיה רחמן על הילדים שלו? הוא לא יעבוד על עצמו, שיהיה לו שלום בית. כמו שאמרתי, מידת שלום בית היא מידה שכוללת את כל המידות. ולמדנו אתמול, עכשיו נלמד שוב, שכל המידות עומדות על אמונה. כגמרא במכות, כתוב שם, בא חבקוק והעמיד את כל התורה על דבר אחד, על אמונה. צדיק באמונתו יחיה. אמונה זה היסוד שעליו עומד כל העולם. לכן גם אמונה זה היסוד שעליו עומד הבית. לבנות בית זה יסוד. יסודות. היסוד שעליו עומד הבית זה האמונה. כי אדם צריך לדעת באמת להסתכל על כל מה שקורה בבית באמונה. אז משהו לא בסדר, אז מה יש? ככה השם רוצה, איך למדנו אתמול באמונה? א', ככה השם רוצה, ככה השם רוצה, ככה השם, ככה השם, ככה השם רוצה, ככה השם רוצה. ב' הכל לטובה. ג' מה השם רוצה. אדם צריך להיות באמונה. אז מה יש? אז משהו לא... אדם צריך תמיד לזכור. הגמרא במוקצין אומרת, הגמרא כותבת כמה פעמים הגמרא. גדול הוא השלום. בחורה לא מבין מה הגמרא רוצה להגיד, עוד פעם הוא עוזר גדול והשלום, גדול והשלום, גדול והשלום. השם יגיד בליבי להבין את הגמרא. כשגמרא אומרת לכל אחד, לאיש ולאישה, תדע שגדול הוא השלום. שהשלום יותר גדול מהכל, מכל דבר בעולם. כדאי לך, כדאי לך לוותר על כל דבר, רק לא לוותר על השלום. כי הדבר הכי גדול זה השלום, אז תוותר. על הכסף, על הכבוד שלך, על הזמן, על כל דבר תוותר. אפילו על עקרונות מסוימים. רק אל תוותר על השלום. וכשיהיה לך שלום, בסוף יהיה לך הכל. שואלים אותי, באמת דיברתי, יש לנו איזה יהודי, אמר, גם אני כשהייתי צעיר לא כל כך, לא הלך לי הכי טוב עם אשתי, אבל התאמצתי והתפללתי ולמדתי, וברוך השם הנה עכשיו יש לי נכדים ונינים, כל זה היה הולך לאיבוד אם לא הייתי עובד על עצמי. כל זה, אני אומר הרבה פעמים, איזה חיים יפים, אחר כך מחזים את הילדים. לפעמים אני פוגש זוגות, שכבר חיכו את הילדים, נשאר עם השבת רק להנות. מנחדים, מהחיים ביניהם, איפה הם מגרשים. כי
גם קודם לא היה להם שלום בית. לכן, כשאנחנו מדברים על לעבוד על שלום בית, אז מדברים, באמת, זו עבודה שכדאית. הגמרא אומרת, המדרש אומר, שהשבור נתן את כל התורה כולה בשביל להשכין שלום בין איש לאשתו. כל התורה כולה. בשביל להשכין, למה? כי שלום בין איש לאשתו, זה כל בית זה עולם. כל בית זה עולם. לכן, כל אחד צריך להתחיל לעבוד על זה. אחד הדברים ש... כן. אחד מה... פעם אחד בא אליי, אמר לי שהוא למד את הספר הזה, והוא לפי... הוא אומר, מה זה הספר הזה? מה, אני העבד של אשתי? אני אבטל הכל אשתי? מה? אמרתי לו, תסלח לי, אל תיפגע ממני, אבל לא הבנת מה שקראת בספר. אין לך, אז מה יש? לא הבנת, תקרא עוד פעם. הוא אומר, למה לא הבנתי? כי אמרתי, כי הספר מלמד, שאתה צריך להסתכל על הכל באמונה. אתה לא מבטל אשתך, אתה רואה ככה שרוצה, מה שרוצה. ככה אתה מסתכל על הכל באמונה. לא כמו שאתה מסביר, שמה, אני צריך לבטל אשתי. לא. כשקורה משהו לא בסדר, זה השם. יש לך פה איזה מסר מהשם. תזכור תמיד, שלושה כללים של אמונה, כללים, שלושה כללים של אמונה. א', ככה שאני רוצה, קודם כל, בלי להגיד. ב', זה הכל לטובה, ואתה תראה שזה לטובה. ג', תבין מה השם רוצה ממך. אם לא, אז אתה לא נקרא שאתה חי באמונה. מי שלא הולך עם שלושת הכללים האלה, הוא אומר שאני מאמין. למה אתה מאמין? למה אתה מאמין? למה? אמונה זה לא להאמין שהשם בשמיים. זה לא כאמונה. אמונה לדעת שהשם הוא כל דבר שקורה בעולם זה הכל בהשגחה פרטית. הרי אתמול אמרתי לכם, למי שהיה אתמול פה, שלראות את השם, את האמונה, מאוד קל אם רוצים. כי השם ברך אף פעם לא עשה שני דברים אותו דבר. אף פעם. לא תמצא אף פעם שני תקועי עץ שדומים אחד לשנייה. אף פעם. לא תמצא שני... לא יודע מה, שני קרמטינות, שני בננות אותו דבר. בחיים לא תמצא. השם ברך לא עושה דבר פעמיים. כי הוא משקיע על כל דבר, לא על בן אדם, גם על תפוז הוא משקיע. לכן, כל שכן בני אדם, השם משקיע עליהם, בהשגחה נפלאה, פרטית מאוד. לכן, כדאי לכם, לדעת שכל דבר שקורה זה הכל בהשגחה פרטית. ותבין מה השם רוצה ממך ותתקרב לשם. מה למדנו אתמול? שדבר שמקרב אותך לשם זה? טוב. זה בין. אוי? זה תכה בין. נכון? אז כל דבר תסתכל עליו באמונה, הכל יקרב אותך. מצרפת, להגיע לכותל זה מאוד קשה, נכון? כותל בירושלים. קצת קשה, נכון? אז תדעו לכם שאם יש זוג בפריז שיש להם שלום בית, שיפרסמו בעיתון שיכולים לשים בבית שלהם פתקים כמו בכותל.
כי מה יש בכותל שכינה? גם שאיש ואישה יש שלום בית, השכינה שונה בבית הזה. לכן, בית ששונה בו השכינה, אין מחלות, יש תמיד ברכה, יש תמיד שמחה, יש תמיד הצלחה, כי השכינה שונה שם. אמר רבי עקיבא, איש ואישה זכו שכינה ונהל. אנשים שלהם שכים, מה אתם? דברים לא מבינים עד שצריכים להסביר להם. חמש פעמים. נהל. מה? שכינה, שכינה. לא זכו עשר חתן. תדעו לכם, הגמרא הזאת שאמר רבי עקיבא, היא אומרת הכל. הגאון מווילנה שואל, מה זה זכו? מה זה פיס? אמרנו ששלום בית זה לא פיס. הוא אומר, אז הגאון מווילנה זכו שזכחו את עצמם, ניקו את עצמם, עבדו על עצמם. אז זכו שכינה ביניהם. יש אין מה, כשאיש ואישה רבים, השבח עוזב את הבית. מי נכנס לבית? שדים ורוחות. לכן באים נזקים לבית, כי נכנסים מזיקים לבית. אין. צרות על גבי צרות באים לבית כשאין שלום בית. השם ישמור. שלום. צרות על גבי צרות. לכן, שיזכו, שיזכו שהשכינה תשב בבית, אז צריכים לעבוד על זה. למה השם נתן בליבי? כתבתי בהתחלה, השם זכה אותי לכתוב, ספר שלום בית לגברים ונשים ביחד. לא הייתי מרוצה מהספר. לכן, למה לא הייתי מרוצה תכנית? לכן השם תיקח אותי לכתוב קץ ספר לגברים בלבד וספר לנשים בלבד. למה? כי השם נתן לי להבין שכל אחד צריך ללמוד את התפקיד שלו. ולעשות, לעבוד, כל צריך לדעת, אני אחראי על הבית, על שלום בית, אני. הגבר צריך לחשוב ככה, והאישה צריכה לחשוב ככה. וכל אחד, לא לחשוב מה השני צריך לתקן. ככה לא יש שלום בית. כשאת חושבת מה הוא צריך לתקן, הוא חושב מה צריך לתקן. זאת כל אחד חושב, אני? בסדר. היא צריכה להשתנות. כשגבר אומר דבר כזה, חבל על הזמן. לא יש לו בית בחיים. בחיים לא יש לו בית. אני בסדר, היא צריכה להשתנות. אז חבל על הזמן. אם אישה אומרת לי ככה לעולה, זה טוב, זה פינים. גבר צריך לדעת מה התפקיד שלי ואני צריך לתקן את התפקיד שלי. בשביל זה כתבתי בספרים שהגבר שאישה לא תלמד בספר הזה. של האישה שגבר לא ילמד בספר הזה. שכל אחד ילמד מה אני צריך לעשות, לא מה השם צריך לעשות. שכל אחד לוקח את התפקיד שלו לעבוד, אז יש לו בעיה. אני אומר לגברים שלא רוצים ללמוד את הספר, יש לי עצה טובה בשבילם. חב שלום, חב שלום, שהתחתנו עם גבר. את לא צריכה ללמוד שלום בית? ואז אתה אומר את זה.
כי גבר צריך להבין שאישה, הנפש שלה, היא לא כמו הנפש של גבר. איש ואישה אומנם